מישהי בסדרות מספרת, תראו לי, זה דקה וחצי סרטון, אולי זה אתם ראיתם, אומרת, אני לא דתייה, אני רואה מהחלון את המחבלים בדרך לבית, רואה אותם. הרמתי את העיניים לשמיים, אבל לפני שהרמתי את העיניים לשמיים, קרא רומי, יש לי ילדים קטנים בבית, מה אני אעשה? נתתי לכל ילד חרב, סכין. הילדים קטנים מחזיקים סכין, לא יודעים מה זה. מה אני אעשה? הם בדרך לבית. ואז היא הבינה שהיא במצוקה. ככה היא סיפרה. היא הרימה את העיניים לשמיים, ריבונו של עולם, אם תשמור עליי, ואני יוצאת מפה בריאה עם הילדים, אני את השבת הקרובה עושה לך שבת קודש. אני אשמור שבת. בחורה לא שומרת שבת. מישהו ראה את זה? היא אומרת, המחבלים בדרך לבית שלה מסתובבים, הולכים מהבית. את אותו שבת הקרובה שהייתה, היא שמרה לא בבית בסדרות. היא לא הייתה בבית. אבל נפל הטיל על החדר שינה שלה. עכשיו, אתה יכול להגיד, שמע, זה אולי מקרה, זה ככה, שמע, זה... כל טיל יש לו כתובת. אני הייתי בסמינר לפני חודשיים. הייתה שם מישהי שנכנסה בדיוק בסוף הסמינר, במוצאי שבת, בקבלות. כל השבת שיעורים, שיעורים. יש בנים, בנות שהיו בסמינר הזה. כל השבת שיעורים, שיעורים. ואז בצאת השבת אנחנו עושים קבלות, כמו שכל שיעור אנחנו עושים. אומרים לי עכשיו, הרב, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? כמו שכל השנה אנחנו עושים. תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים. תרוע הגזרה. מה יש לעשות לעם ישראל? והבחורה הזאת, אחים יקרים, נכנסת בדיוק כשאני אומר, מי מוכן לקבל עצמו שבת? אני אומר, שתי שבתות, לא יותר מזה. אנשים רחוקים, שתי שבתות. היא נכנסת, אני חושב שזה היה עם אמא שלה, עם חברה שלה, היא נכנסת עם... מצד ימין, בכניסה. מרימה את היד, אומרת אני וחברה שלי. אמרתי רק שתי שבתות. זה היה ניצבים, וילך. היא המשיכה את השבתות, היא שמרה אותם, אבל היא המשיכה. היא לא קיבלה שתיים וזהו, היא המשיכה. תראה מה זה קבלה, תראה מה זה השגחה. איך שהיא באה, אני אומר שבת. לפני כן אמרתי ציצית, אמרתי תפילין, אמרתי כיסוי ראש, מה שאתם לא רוצים. היא נכנסת. כן, אני רוצה לקבל. היא קיבלה על עצמה את השבת. היא סיימה עם השתי שבתות, אבל היא המשיכה איתם. בחורה הזו בכלל, חיילת משוחררת, גרה באלת, אמא שלה מהצפון, וביום חמישי מגיעה למסיבה הזו. מגיעה למסיבה, ביום שישי אומרת לחברה שלה, אנחנו שומרות שבת, בואי נלך מפה. היא כבר סיימה עם הקבלה. אנחנו שומרות שבת, בואי נלך מפה. לקחו את הדברים והלכו. היו שם חברים שלהם, חברות שלהם. היו שם עוד אנשים שהם מכירות. כן? חזרו. והמבין יבין מה שקרה שם למחרת בבוקר. מוצאי שבת, תשמעו טוב, מוצאי שבת, מתקשר לגברת הזאת, לבחורה, הנערה הזאת. בחור שמכיר אותה. אומר לה, מה נשמע? מה שלומך? היא אומרת לו, כל בסדר, מה קרה? הוא לא ידע שהיא נמצאת במסיבה. את זה אימא שלה ככה סיפרה. הוא לא ידע. הוא אומר לה, תגידי, פשוט אני אתמול חלמתי עלייך, אתמול, הכוונה, שישי בלילה, שעוד לא קרה כלום, ליל שבת. חלמתי עלייך אתמול בלילה, שאת נמצאת במסיבה, והמצב שלך היום ונורא. זאת אומרת שאם היא לא הייתה שמרת שבת, לך תדע מה היה המצב שלה, באמת. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אתה יכול להגיד, שמה, זה אולי במקרה, לא מקרה, אנחנו יודעים דבר אחד. שובו אליי, ואשובה עליכם. אין חדש תחת השמש. אין חדש תחת השמש. בורא עולם רוצה מאיתנו לב.